קו צריך להיות קו ברור, שהשקט וההבלגה הוא סוד ההצלחה, וזה בכל תחומי החיים. גם אם אתה איש עבודה, אתה איש מפעל, אתה איש הוראה, אתה איש רב, אתה איש בעל של אישה. כל הבית תולה ארץ על בלימה. לא משנה איפה תהיה, תזכור. הבלמים של האוטו, יש להם תפקיד מדהים. אסור לנסוע באוטו בלי מים. בלי ברקסים. לפני שנתיים, בחזרה משפחה שלמה ממירון, דרך טבריה, הלכו לבלמים. שם בירידות, הלכו הבלמים. ניסה לעצור, הצליח, דרדר את כל האוטו. נהרגו אבא, אמא ו7 ילדים. מהמזל נשאר בת 12, כמה. קרה מקרה, זה לא שכתבו בהיסטוריה. דברים של עכשיו, לא. זה קרה כדי להסביר לנו בעברית מה זה בלמים. תבין, היה תקופה קשה, זה היה בחירות, היה בקללות. אז המקרה הזה אנשים ידעו. לא צריך לפתוח את הפה. הפה צריך להיות במתכונת של סגור. אוטו זה כמו רובה. רובה בדרך כלל הוא טעון. כל מנסה, יש בעיות בעולם, זה, אבל יש כלל. רובה טעון, תמיד נצור. הייתי פעם לפני איזה 15 שנים אצל אריק שרון. השאיר לי הודעה אצל ראש העיר שלנו, מה רציתי לדבר איתו. אז זה יותר קרוב לדתיים. אמרתי לו, אבל אני יכול לבוא ב-12 בלילה, יש שיעור בשם. אני מתמחה, ישבתי איתה לו כמה דברים. שאני אשפיע שיחזקו את הימין, יחזקו שלום, יקום תוכניות שמע. ישבתי איתו, ואני מקשיב לו, לא הייתי מדבר איתו, מקשיב, אני לא מכיר את האיש. הוא סיפר לי שהדבר שהכי ריסק את חייו, וואו, סיפר שעבר המון בחיים, הוא כבש פה, הוא כבש שם. שהוא פעם בטעות, שהוא חזר מעזה, כמפקד עזה, הרובה היה טעון, לא סגר אותו בכוונה, עשה ככה וירה בבן שלו, קטן. וכל מה שעבר עליו, אפס קצהו. כל הזמן זוכר את הסיפור הזה. שהבן שלו נפגע ממנו. אתה מבין? לאדם מספר לי, אני שומע אותו, באוזני. אבל לא קרה לי. קרה לי שאני אבין כמה צריך להסביר לאנשים לשמור על הפה. אז פעם קוראים לזה כדור, כן, זה כדור. אנשים קרה שבכדור איבדו הרבה אנשים בגלל זה לא ענה. אבל מה עוד שהפה טועה? כשהפה עומד דברי שטות. זה גם צריך להיזהר. כי אתה לא יודע איך מגיעים מהדברים. וזה התשובה של הדור שלנו. זה תבלום. יעקב תם מוהלים, יושב פה ובולם עמוקים על דין. המים העמוקים של התורה שאתה דולה, תלוי בשתיקה שלך.